טוב, אני מבין שאין ברירה. ניסינו וניסינו ולא הצליחנו. אנחנו חייבים לקרוא לפיית השיניים. שי, אני אמרתי לך כבר מיליון אלף פעם שאין דבר כזה פיית שיניים. ואני אמרתי לך 800 מיליון טריליון אלף פעם שיש דבר כזה פיית שיניים. אין דבר כזה פיית שיניים. יש דבר כזה פיית שיניים. אין דבר... רגע אחד! אז יש דבר כזה פיית שיניים או אין דבר כזה פיית שיניים? אין דבר כזה פיית שיניים. אני כבר מבולבל. אני אעשה לך סדר, בסדר? אין דבר כזה פיית שיניים, ואין דבר כזה פיות בכלל. מישהו קרא לי? וואו! הפייה יעלי! היא כל כך אוהב פיות! ברוכה תהי בצלצוללתנו. אמרתי לך שיש דבר כזה פיית שיניים. אני לא פיית השיניים, אבל החברה הכי טובה שלי היא פיית השיניים. או כמו שאני קוראת לה, הששת. באמת? לא, אני צוחקת. קוראים לה שיינה. שיינה, שיינה. בואו ניצול, בואו ניצול איתנו. בים הכחול, הים הגדול שלנו.